נזכה בעזרת השם לשדר את השיעורים של בניו, של חתניו, של נכדיו בעזרת השם יתברך. איץ' זה השיעור של הבן שלי. אין לך נחת רוח יותר גדולה מזאתי, שאדם זוכה בדור שלנו, שהבן שלו יושב ועוסק בתורה, וחוץ משיושב ועוסק בתורה, גם בניו ובני בניו עוסקים בתורה, כי הדור שלנו היום הוא דור מאוד מאוד מוזר, דור מאוד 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 קשה. הנוער והצעירים היום, עצם מה שהשם, הבן יושב ולומד תורה, אין לך מעלה יותר גדולה מזאתי. ודאי שאדם שזכה את הרבים, כתוב אין חטא בא לידו. מרן זכר צדיק לברכה, תמיד היה מביא, שאם אדם יודע מה המעלה של זכות זיכוי הרבים, היה מוכר, עושה כל הון שבביתו כדי לעשות למען זיכוי הרבים. וזה נאמר, אם ייתן איש כל הון בביתו באהבה, בו זה יבוא זו. בעזרת השם יתברך, זאת תורת תגן בעדו, בעד בלף, בעד כל בני ביתו, בעד רעייתו הרבנית, בעד כל אשר לו. וכן יהי רצון ולומר, אמן. כפי שביקש מאיתנו הגבאי היקר, אנחנו נמסור בהשם יתברך שיעורים בהלכות שבת. הלכות שבת, הציבור יודע שהשיעורים הללו הם כחוט התלוי בשערה, ביאור הדבר. אם האדם לא בקי כמו שהוא בהלכות שבת, בין הכן, ממש בין הכן, יכול האדם חס שלום חס וחלילה להיכשל בדבר אחד קטן, ממש להיכשל בדבר אחד קטן, שלעולם לא ידע איך לנצל מהדבר הזה. נתחיל בעזרת השם יתברך שיעורים בדיני שהייה והתמנה בסימן רש נון ג'. יש לנו בהלכות שבת שישה תל מלאכות. אחת מהתל מלאכות היא מלאכת אופה. מלאכת אופה זה כל דבר שאדם אופה בשבת. למדו בתולדה של אופה, הרי זה מבשל. במבשל יש לנו שישה הגדרות. מה הם השישה הגדרות? התמנה, שהייה, חזרה, בישול, מגיס ומחזק ומשל. כל דבר ודבר הרי הוא בפני עצמו. התמנה זה דינים שונים בפני עצמם, שהייה הם דינים שונים בפני עצמם, חזרה הם דינים שונים בפני עצמם, ובישול זה דבר בפני עצמו. אנחנו נתחיל לדבר בעזרת השם יתברך על דיני שהייה. מה ביאור הדבר? שהייה, המשנה במסכת שבת בדף כפתת עמוד ב', המשנה אומרת לנו, קירה שהיא סיכוה בקש ובגבבה, לא ייתן עליה תפשיל, מגפת ופייצים, לא ייתן עד שיגרוף או עד שייתן את האפר. ביאור הדבר, המשנה בדף למדווה ועמוד ב', המשנה אומרת לנו, בזמן התלמוד היה קירה. מה זה קירה? קירה זה מקום שאפשר להניח בו שתי קירות. פה היו שמים קירה, פה היו שמים קירה. למטה היה גחלים. הגחלים הללו היו בוערות. המשנה אומרת, אסור מערב שבת להשות עליה תפשיל. אדם רוצה מאכל, להשות על הקירה הזאת תפשיל, המשנה אומרת שאסור. מדוע? גזרה שמא יחטא בגחלים. מה ביאור הדבר גזרה שמא יחטא בגחלים? האדם יראה שהמאכל שלו עומד להישרף. הוא עומד, עוד לב איש, עומד להישרף. מה הוא יעשה? בערב שבת יבוא לחטות בגחלים. מה זה לחטות? להבעיר את האש יותר מדי. אם יבעיר את האש יותר מדי, יעבור על מלאכת מבעיר. לכן, לחי גוונה, אסור להשות מערב שבת על הקירה הזאת. זה המשנה לימדה אותנו. מתי הוא משים את המאכל? היו משים את המאכל מערב שבת, שעה 3, שעה 4. בזמן המשנה לא היה שעון קיץ. מה היה שקיעה? צאת הכוכבים. אז כמה דקות לפני השקיעה, אומרת המשנה, היה אסור לאדם להשות את המאכל על קבי הקירה הזאת. למה? כמה שהיא אש גלויה. מתי יהיה מותר בזמן המשנה, לפי המשנה, מתי יהיה מותר להשות את המאכל? עד שיהיה גרוף וכתום. מה זה גרוף וכתום? גרוף הכוונה היא, קח את הגחלים. לאיפה יצא את הגחלים? מחלוקת ראשונים, בין ראשי לבין בעל המאור. ראשי אומר צריך להוציא את כל הגחלים. בעל המאור אומר מספיק שיקח את הגחלים ויזיז אותם לצד וישים את המאכל במקום שאין גחלים בכלל. זה נקרא עד שגרוף. מה זה כתום? כתום ישפוך על הגחלים מעט איזה אבק.
וברגע שופך על הגחלים מעט אבק, האש לא יכולה, האש לא יכולה לעלות ולא יכולה לרדת. זה נקרא גרוף וכתום. זה היה בזמן המשנה, הריף והרמב״ם הביאו את המשנה הזאת הלכה למעשה. מרן השולחן ערוך ברש נ"ג פסק לנו בדיוק את הנושא של השהייה הזאת. השאלה היא, מורה ורבותיי, האם היום בזמננו יש לנו אש, יש לנו את הנושא הזה של הקירה? אין אדם שיש לו היום שם מאכל על גחלים. בזמן התלמוד היה גחלים, היה ברוך השם, התקדמו, מי שם על גחלים בבית? אף אחד לא שם על גחלים בכלל, אין אדם שיש לו גחלים. אש גלויה, ועוד רגע נלמד שיש לנו שבעה נפקא מינות להיום בזמננו. התנורים ששמים בהם מאכלים, האם זה נקרא אש גלויה? פלטה, האם נקראת אש גלויה או לא אש גלויה? גז, האם זה נקרא אש גלויה או לא אש גלויה? קיריים חשמליות, יש לו דין של אש גלויה או לא אש גלויה? נכון, הדין של המשנה דיבר על קירה. השאלה היא, אם המציאות שלנו היום בזמננו עושה את זה כמו אש גלויה, כמו אש גלויה שהיה בזמנם. הדין שנאמר שאליבא דכולי עלמא, זה אש גלויה על הגז. אדם בערב שבת, אין לו משהו לכסות את הגז, אין לו פלטה, אין לו כלום. הוא רוצה להשות מערב שבת, על אש גלויה. האם מותר לו או אסור לו? לפי המשנה יוצא שאסור. מדוע? גזירה שמא יחטא בגחלים. איזה גחלים יש לנו? חז"ל חששו שמא האדם יעלה את הגז, אוי. שם האדם יעלה את הגז או יוריד את הגז, כן? מה ביאור הדבר? יעלה את האש או יוריד את האש. לכן בחיי גוונה זה נקרא אש גלויה, אש גלויה שהייתה, תודה רבה, זה תזכן למצוות, זה אש גלויה שהייתה בזמנם, לכן באו חז"ל ואמרו, אסור, היום בזמננו יהיה אסור להשעות על אש גלויה, כמו גזירת שם יחטא בגחלים. מה יעשה? לכן היום בזמננו שמים את הטס המתכת הזאת. הטס המתכת הזאת היא סך הכל גורמת שלא יהיה אש גלויה. נחלקו האחרונים. אדם שאין לו טס גלויה, אין לו טס גלויה בכלל. הוא צריך, למה שמים את הטס גלויה? כדי שיהיה היכר. מה יהיה היכר? שאדם לא יבוא לעלות את הגז, לעלות את האש או להנמיך את האש. כמו גזירה שמה יחטא בגחלים שהייתה בזמנם, לכן שמים את הטס הזאת תזכורת. מה התזכורת? תדע, האש הזאת לא מעלים אותה ולא מורידים אותה. כל הפח וכל ההזבט הזה, זה סך הכל הוא רק תזכורת שאדם לא, יעלה את האש ולא יוריד את האש. והפח או ההזבט ששמים היום בזמננו, הוא נקרא גרוף וכתום כמו של המשנה. זה הדין שלנו. נחלקו האחרונים. מה הדין אדם שיש לו גז, אבל אין לו פח. אין לו פח. דוגמה, זוג צעיר, התחתנו, פלטה אין להם, ופח אין להם בכלל. עכשיו, מה למדנו עכשיו? אסור לעשות על אש גלויה. טוב, הם רוצים להוציא את הכפתורים של הגז. ברגע שיוציאו את הכפתורים של הגז, זה בכלל גם נא יהיה היכר. מה יהיה היכר? ירצה לבוא לעלות את האש ולהוריד את האש, הוא לא יוכל. למה הוא לא יוכל? הוצאתי את הכפתורים של הגז, יש ממילא, יש לי פה ראיה, שלא יבוא לחטות בגחלים בכלל. יועיל הדבר הזה או לא יועיל הדבר הזה? נחלקו האחרונים בנושא הזה. שבט הלוי כותב שבחיי גוונה זה מועיל. זה תזכורת, תזכורת נפלאה שלא יבוא לחטות בגחלים. יש ראיה מהרמה בסימן רשנון ד' צעיף ג'. הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, כותב שבחיי גוונה לא יעזור התזכורת הזאת בכלל. מדוע? הרב אלישיב מביא ראיה מהשולחן ערוך בסימן רשעיני סעיף א'. מרן כותב לנו ככה. אסור לאדם לקרוא לאור הנר. למה אסור לאדם לקרוא לאור הנר? שמא יטה את האש. פירושו של דבר, מחר ליל שבת, אדם רוצה לקרוא שתיים מקרא ואחד תרגום. קבע לו האור, רוצה ללכת ליד הניר, לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. מה הוא כותב שאסור? למה? גזירה שמא יטה. מה זה גזירה שמא יטה? שמא האש היא קצת תרד למטה, הוא יבוא להטות אותה, את הלהבה יבוא להטות אותה, והשמן שבתוך הפתילה והלהבה, מה יעשה? יבער יותר. ואם יבער יותר, אז הוא יעשה הבערה. לכן מרן כתב, אסור לקרוא לאור הנר, גזירה שמא יטה, אלא אם כן יש לו שומר, כל 12 סעיפים שיש בסימן רש עין. מרן כותב, מה הדין אם הנר גבוה 100 קומות? מה זה 100 קומות?
פה הנר נמצא לידינו פה. אם הנר גבוה למעלה, רחוק, מותר לקרוא לאורו? אסור לקרוא לאורו. הרי אם אני ארצה להטות, מה אני אצטרך לעשות? להביא סולם. סולם ממה לעשות? לטפס, כדי להגיע אליו למעלה, ויבוא להטות ממנו. מותר לקרוא אפילו אם הנר גבוה 100 קומות, מרן כותב שאסור. למה? אומר מרן, לא חילקו חכמים. חכמים לא חילקו. איפה הנר נמצאת? מרן, חכמים לא חילקו. הנר נמצא פה, הנר נמצא למעלה. איפה שהנר יהיה, חכמים לא חילקו בדבר. למה? יש גזרה, השם היתה. ממילא, אומר הרב אלישיב, גם פה אצלנו בדיוק אותו דבר. הרי מה הטענה? הטענה שם האדם יעלה את האש ויוריד את האש, נכון? אם יש לו רק את הכפתורים עצמם של הגז, ואין לו על זה כיסוי, מה חוששים? שם האדם ישחק באש, יעלה ויוריד. אם אפילו אם לא יהיה את ה... אפילו אם יוציא אותם, יש חשש שמה יעשה? ילך יביא את הכיסוי, את ה... הפלסטיקים האלה של הגז, הכיסויים של הגז, יכניס אותם, יעלה ויוריד. לכן כותב הרב אלישיב, מלאני ליבי להתיר. כך הוא מביא ראה. וככה, וככה הרוב האחרונים נוקטים הלכה למעשה. לכן, אפילו אם יוציא את הכפתורים הללו של הגז, את הכיסויים של הגז, בכל אופן יהיה אסור, בכל אופן יהיה אסור להשות על אש גלויה מערב שבת. למה? כי זה הסיבה, גזרה שמה יחטא בגחלים. ישנם שתי, בסוגי מאכלים שמרן מתכוון עליהם, יש לנו חמישה סוגים במאכל אחד, יש חמישה מצבים. שמרן ברשנון ג' סעיף א', מרן כתב לנו חמישה סוגי מאכלים. מה? נגדיר אותם לאט לאט, וכל סוג, או תפשיל לו אחד, אבל כל מצב בישול יש לו דין שונה. זה תפשיל אחד, אבל יש בו חמישה מצבים לדעת מרן. וכל מצב בתפשיל הזה יש לו דין שונה. אחד נקרא גדרה חייתה. מה זה גדרה חייתה? אוכל שלא מאושל בכלל. ב' מצטמק ויפה לו. מה זה מצטמק ויפה לו? שמתי את האוכל, שמתי את הסיר של לחמים על הגז הזה, על הגז הזה שהוא אש גלויה, כן? אם הוא מצטמק, זה מצטמק ויפה לו, הוא מתבשל, אבל הבישול עושה טוב. ג' מצטמק ורע לו. זה מתבשל, רק קנייה רע, ונסביר את כל ההגדרות אחת לאחת. ד' התחיל להתבשל ולא הגיע למאכל מדרוסאי. ה' הגיע למאכל מדרוסאי, אבל עדיין לא התבשל כל צורכו. אלה הם חמישה סוגים שיש לנו בתפשיל אחד. כל סוג, כל מצב בתפשיל יש לו דין שונה. נתחיל מקרה א'. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל יהיה מבורך. מערב שבת, אם אין לי פח או הזבט, אין לי כלום, אני רוצה להשות מערב שבת על אש גדויה. אם זה גדרה חייתה, מותר להשות גדרה חייתה על אש גדויה. שאני אומר שאני רוצה להשות, למתי רוצה להשות? לא בשביל סעודת הערב. כל דיני שהייה, כל מה שמדובר, זה רק לסעודה של מחר. למה לסעודה של מחר? כי מה שחזל חששו במשך הלילה, יבוא לחטות בגחלים. לכן כל דיני שהייה, על מה מדובר? רק על התפשיל שעושים אותו למחר בבוקר, והוא הנקרא חמין. אז גדרה חייתה, כותב לנו מרן, מותר להשות אותו על אש גלויה. מה זה גדרה חייתה? נסביר את זה לאט לאט. המשנה, הגמרא בשבת, דף י"ח עמוד א', אומרת הגמרא, היי גדרה חייתה, שרה להשויה מערב שבת על אש דלויה. גדרה חייתה, הכוונה היא כזאת, כל סוג מאכל שאיננו מבושל בכלל. פירושו של דבר, לקחתי את הסיר של החמין, הוא לא מבושל בכלל. מותר להשות אותו על אש גדויה. מדוע? אומרת הגמרא, אסוכי אסך דעתי מיני. האדם מסיח דעתו מן התפשיל הזה. למה האדם מסיח דעתו מן התפשיל הזה? הוא יודע שזה, שמתי אותו, אוכל לא מבושל בכלל. הוא יודע שעכשיו זה צריך להיות על אש גדויה. מתי זה יהיה מוכן? עד הבוקר זה יהיה מוכן. במשך הלילה האוכל מתבשל, לכן ממילא אדם מסיח דעתו לא יבוא לחטות בגחלים. זה נקרא גדרה חייתה. בדין הזה שגדרה חייתה יש כמה תנאים להתיר אותו, ונפרט אותם בעזר השם יתברך לאט, נפרט אותם בעזרת השם לאט לאט. קודם כל, ממה נקרא
מה נקרא לנו, למה גדרה חייתה מותרת? מה הסיבה? אמרנו סיבה אחת, כמה שאדם מסיח דעתו, כך גמרא אומרת, מסיח דעתו ממנו. נראה את המאירי, שהמאירי בגמרא, בשבת, דף י"ח עמוד ב', המאירי מסביר למה אדם מסיח דעתו. תראו, המאירי כותב ככה, שמאחר שהוא חי, אין דעתו עליה עד למחר, ולא יבוא לחטות, שאינו צריך למהירות בשבילו. זאת אומרת, אומר המאירי, כמה שהמאחר ששמנו הוא חי, אין דעתו על זה, והוא לא יבוא לחטות בכלל, והוא לא צריך למהירות, למה? הוא יודע, אני מסיח דעתי, אני לא רוצה, לא חושב על התפשיל הזה בכלל, עד הבוקר. הלבוש כותב סיבה אחרת, הלבוש כותב, למה גדרה חייתה מותרת? הלבוש כותב ככה, דאשת גם כן לקה למך שמה יחתה, שכמה שהוא חי אי אפשר להתבשל כל צורכו, שיהיה ראוי לאוכלו בלילה, ולא יחתה בגחליו, ומסיח דעתו ממנו עד למחר. הלבוש כותב, למה גדרה חייתה מותרת? כיוון שלא יועיל החיתוי. לא שאדם מסיח דעתו מן התפשיל. הלבוש אומר, לא, לא יועיל החיתוי בכלל. למה לא יועיל החיתוי? זה צריך, זה בכלל לא מבושל. מה זה יעזור שתחטא בגחלים, תעלה, תוריד? מה זה יעזור שבזמננו אתה תבוא לגז, תרים, תגביע ותוריד? לא, לא יועיל החיתוי בכלל. כך כותב הלבוש. זה שתי טעמים, מדוע כדרה חייתה, הרי היא מותרת. טוב, ממה מורכב הגדרה חייתה? ממה היא מורכב? הרי סיר של החמין, זה יכול להיות לא רק שמים בשר, שמים בשר, שמים ירקות, שמים חומוס, שמים חיטה. אמרנו, אם זה סיר שהוא לא מבושל בכלל, מותר לעשות אותו מערב שבת על אש גדויה לצורך מחר. ממה מורכב הגדרה חייתה? מחלוקת ראשונים. הרמב״ם בפירוש המשניות, נקרא את השונו, הרמב״ם בפירוש המשניות כותב לנו, מה נקרא גדרה חייתה? היא נקרא את השונו של הרמב״ם פירוש המשניות. וכן אם היה התפשיל בשיל ולא בשיל, ונתן בו בעת ההדמנה דבר חי, בשר או ירקות, הרי זה מותר להשותו גבי גחלים, מפני שהוא מסיח דעתו. לפי הרמב״ם פירוש המשניות זה חידוש. אם בערב שבת אני רוצה להשות מאכל לצורך מחר על אש גלויה, אם יש בו ירק חי, מה זה ירק חי? שים תפוח אדמה, שים גזר, שים סלק, ירק חי. זה נקרא גדרה חייתה. אדם מסיח דעתו ממנו עד למחר. כך הרמב״ם, כך הרמב״ם פירוש המשניות כותב. את האמת, מוריי ורבותיי, הרמב״ם פירוש המשניות זה חידוש. ירק חי, תוך כמה זמן הוא מתבשל? תוך שעה, חצי שעה. איזה מסיח דעתו? איזה מסיח דעתו ממנו? אבל הרמב״ם, במשנה תורה לרמב״ם, הרמב״ם חזר בו. למה? הרמב״ם כותב, מה נקרא ירק חי? כותב, הרמב״ם כותב בהלכות שבת, פרק ג', הרמב״ם כותב, עבר חי, משמע שהוא דווקא בשר. הרמב״ם חזר מפירוש המשניות. גדרה חייתה, לא יועיל שישים בו ירק. אלא מה? דווקא רק חתיכת בשר. למה? חתיכת בשר לא מתבשל שעה, שעתיים. מתבשל, לוקח לו כמה שעות טובות להתבשל. לכן, בשר חי, יש לו דין שגדרה חייתה. ורוב האחרונים, מגן אברהם, תז, המשנה ברורה, רוב האחרונים, כולם נקטו ככולה עלמא, כשיטת הרמב״ם ביד החזקה, ולא כמו בפירוש המשניות. שמה? שגדרה חייתה, מה הכוונה גדרה חייתה? הוא דווקא רק בשר חי, הוא דווקא רק בשר חי ולא ירקות. את האמת שבאלקות יוסף הוא מביא משמו של האור בעל האור לציון, זכר צדיק וקדוש לברכה. שהאור לחמת ציון הבא שאור זכר צדיק לברכה, כל ערב שבת בסיר של החמין, מערב שבת מיד, היה זורק בתוכו איזה חתיכת בשר. למה? כדי שיהיה לו דין של גדרה חייתה, ורוב האחרונים נקטו הלכה למעשה. יש ספר משמרת השבת, היה גאון עולם, חי לפני 100 שנה. הוא כותב שבגדרה חייתה, כמו הרמב״ם בפירוש המשניות, שיועיל אפילו ירק חי. גם זה בחיי גבלה יועיל. הוא אומר, כיוון שמרן לא גילה דעתו. מרן כתב, ואם נתן, מרן כותב, ואם נתן גדרה חייתה על גבי הגחלים. מרן לא כתב מה זה גדרה חייתה. בשר או ירק. כף החיים קורא, רוצה להוכיח בדעת מרן שדווקא צריך להיות בשר. גם המגן אברהם מוכיחים שבדעת מרן צריך להיות דווקא בשר. ספר משמרת השבת כותב, מרן לא גילה דעתו, לכן הוא רוצה להקל אפילו ירק חי. ומי שיעיין בספר הלכה ברורה של הרב דוד יוסף, גם הוא נמשך, הוא מביא עוד ספק ספקה, כמה ספקות להקל, שיועיל בגדרה חייתה אפילו ירק חי. אבל מחילה, רוב האחרונים לא נקטו את זה.
רובם ככולם, חוץ ממשמרת השבת, רובם ככולם נקטו שבדעת מרן, מה נקרא גדרה חייתה? רק בשר חי. אז נסכם, אם האישה רוצה להשות מערב שבת על אש גלויה חמין לצורך מחר, צריך שיהיה גדרה חייתה. מה זה גדרה חייתה? שיש בו בשר שהוא מתבשל, שהוא הולך וכוח הבישול שלו לוקח הרבה זמן. מתי יניח את הגדרה החייתה הזאת? יניח את הגדרה, נניח, מחר, בעזר השם יתברך, אני אתן דוגמה, עוד דוגמה, איך זה מציאותי. לפעמים זה מאוד מציאותי הדבר הזה. ערב שבת ידוע שיש מעשה שטן. ממש השטן נכנס ומרקד, עושה כל מיני בלגנים, כל מיני תחכים ומזימות. לכן אדם בערב שבת נתפלל שהערב שבת ייכנס כמו שצריך. מה יצר הרע? רוצה להיכנס מתחת לדלת. מה? האישה באה להכניס את הפלטה לשקע, פתאום הפלטה החליטה שהיא מקצרת. מכניס את הפלטה לשקע, עכשיו עוד דקה, דלקת נרות. עוד כמה דקות שקיעה. עכשיו מה יעשה? יש לה דווקא מינה. עוד כמה דקות שקיעה, הוא מכניס את השתקה של הפלטה לשקע, נהיה קצר. עכשיו, איפה הוא ילך? אחד אומר לי, הרב, מה הבעיה? יכתוב בוואטסאפ, חסר לי פלטה. אבל כמה דקות שקיעה, מי בערב שבת יסתכל בוואטסאפ? איפה הוא ילך? טוב, אז השכנה הזאת לא יודעת מה לעשות. יורדת לשכנה. רוצה את הסיר של החמין להביא אצל השכנה, שתשא אצלה עד למחר בבוקר בפלטה שלה. לפי מה שלמדנו, יש פתרון. אם החמין שלה לא מבושל בכלל, אפילו מבושל, תיקח חתיכת בשר מהמקרר, חתיכת עוף, תשים אותו בתוך הסיר של החמין, לא צריך שכנים, לא צריך שום דבר. על האש שלה בבית, שיש גלויה, תשים את האש הנמוכה, תשים את האש הקטנה, נמוכה, הכי נמוכה, תשים את הסיר של החמין עד למחר. למה? יש תוכנית שגדרה חייתה, שמה חתיכת בשר, מרן כותב, אסור למסך דעתי מיני. מתי יניח את הסיר של החמין? הסיר של החמין, כותב המגן אברהם מפורש. מתי, כתמת שלא המגן, לא המגן אברהם, המגיד משנה, בהלכות שבת, פרק ג' הלכה ח'. הוא כותב מפורש, המגיד משנה, מה ההגדרה שגדרה חייתה. הוא אומר, וכן תפשיל חי שלא התחיל להתבשל כלל. וכן תבשיל חי שלא התחיל להתבשל כלל מותר. כותב המגיד משנה, מה נקרא גדרה חייתה? ששמתי אותו כמה דקות לפני כניסת שבת ולא התחיל להתבשל בכלל. יש תותי שגדרה חייתה. בואו נסביר. מתי כניסת שבת? יש צדקניות אומרות, מדליקות נרות שבת 40 דקות קודם השקיעה. נכון, מי שיסתכל ביבי העומר, בחלק ב' רב, יש לו תשובה ארוכה על זה, האם נשים מקבלות שבת 40 דקות קודם השקיעה, או לא מקבלות שבת 40 דקות קודם השקיעה. הרב אומר שמי שאמר לנו את ה-40 דקות קודם השקיעה, זה הרב צ'יחוצ'יבסקי. למה? בזמנם הנשים היו עובדות בערב שבת, והן היו ארוכה עד לפני השקיעה, עדיין עובדות בחנות. הוא רצה הרב לגדור עליהם גדר. מה אמר להם? 40 דקות קודם השקיעה יהיה צופר. ואם יש צופר, אז מה? נכנס שבת, אז הם מסוגרות את החנויות מוקדם. טוב, אומר הרב, ויביא אומר, היום בזמננו אין את זה בכלל. איזו אישה עובדת בחנות. לכן, כל 40 דקות שכתוב, בלוחות, או כתוב בכל מיני מקומות, לא, אדם לא צריך להתייחס לזה בכלל. זאת אומרת, תדליק נרות שבת. אם האישה הזאת רוצה להינצל מכל הספקות, כל ערב שבת, תראה מתי השקיעה. דוגמה, השקיעה, סתם אני אומר דוגמה, 7:32, דוגמה, 8-10 דקות קודם, מדליקה נרות שבת, והיא מקבלת עליה שבת, ויוצאת מכל הספקות, בפרט בחורף. בחורף, אם תעשה 40 דקות קודם השקיעה, שעה 4 שבת. זאת מסכנה של ילדים קטנים בבית. יש לה, לא הספיקה להסתרק, לא הספיקה לעשות כל מיני דברים, להתכונן לכבוד שבת. אין, היא הדלקת נרות. היא נכנסת לבן, מתבלבלת. נו מה, קיבלתי שבת, לא קיבלתי שבת. הבעל שלה, אגיד לה, אשתי היקרה, אין לך מה להתבלבל. את שומעת, הצפירה, חיים טובים ולשלום. תשאי צפירה. עד כל שבת תסתכלי בלוח. מתי השקיעה? 10 דקות קודם השקיעה, תדליקי נרות שבת. ואז החל ממילא מה? יצאת מכל הספקות הללו. קיבלתי שבת בהדלקת נרות, לא קיבלתי שבת בהדלקת נרות. 10 דקות קודם השקיעה, תדליק נרות.
אומר המגיד משנה, גם אותו אז תשים את הגדרה חייתה. אם תשים את הגדרה חייתה 40 דקות קודם השקיעה, זה קצת התחיל להתבשל. אם התחיל להתבשל, זה התחיל להתבשל ולא הגיע למאכל בן דרוסאי, נראה בעזרת השם יתברך שלדעת מרן לכולי עלמא היה אסור לעשות אותו על השדויה. אז מה הרוויחה? כל גדרה חייתה פירושו שלא התבשל כלל. אז מתי תשים את הגדרה חייתה? 10 דקות קודם השקיעה. 10 דקות קודם השקיעה, מדליקה נרות שבת, אז לוקחת את הסיר של החמין, אם לא מבושל בכלל, תשים אותו על הפלטה. כך כותב האליה רבה, כך כותב המגיד משנה, כך כותב המגן אברהם, התז, משנה ברורה, כולן מה הביאו את זה, כולן מה פסקו את הנושא הזה, הלכה למעשה. יש בך שחולק, אבל לא ניכנס אליו. השאלה היא, על הגדרה, הגדרה חייתה הזאת שאמרנו שמותר לעשות אותה על אש דויה, בא ביאור הלכה שואל שאלה נפלאה. הביאור הלכה שואל, הרי מה זה גדרה חייתה? אמרנו זה תפשיל לצורך מחר, שאדם משיח דעתו מן התפשיל. טוב, כמה זמן לוקח לתפשיל להתבשל? 3-4 שעות זה כבר מתבשל. במשך הלילה, הסיר של החמין הזה, מה הוא? הוא מבושל כבר. נו, אז זה משיח דעתו. בזמנם יכול להיות שהיו שמים את הסיר של החמין מערב שבת, גם במשך הלילה הוא לא היה מתבשל. אומר, היום בזמננו תיקח כל סיר של אוכל, כל סוג בשר, 3-4 שעות הוא כבר מתבשל. נניח בחורף, שבת נכנסת בשעה 4, תשים גדרה חייתה, בסדר. שעה 8 בערב זה כבר מוכן. נו, איזה משיח דעתו יש? משיח דעתו ממה? מן האוכל? 2 בלילה, החמין כבר עושה בבית ריח ממש נפלא. האדם באמצע הלילה קם, יש לו ריח נפלא של החמין. נו, איזה משיח דעתו? זה שעה 1 בלילה, כבר האוכל מבושל. איזה משיח דעתו יש? זה שואל ביאור הלכה. את האמת, מכוח הקושייה הזאת, רוב האחרונים כתבו שהיום בזמננו אין דין שגדרה, אין דין שגדרה חייתה. כך כותב הרב אלישיב בספר שבות יצחק של הרב דרזי. אני אקרא לכם את לשונו. הוא אומר, בקיריים של גז המצויים אצלנו חומם רב כל כך, שאפילו האש הבינונית שבקיריים, אם תבער בלהבה גדולה, שלא תוכל לבשל גדרת בשר בזמן לא רב. לכן העלה הרב אלישיב שאין בדין, אין בזמננו דין גדרה חייתה. למה? הוא אומר, תוך שעתיים שלוש זה כבר מתבשל. איפה יש גדרה חייתה? כבר זה כבר מתבשל, נהיה ראוי להכינה. במשך הלילה אדם משיח דעתו מן התפשיל, לעולם לא שמענו את ה... לעולם לא יקרה שאדם משיח דעתו מן התפשיל, אם במשך הלילה האוכל מבושל. יש הרב שלמה זמן נוירבך, זכר צדיק לברכה, במלכת שלמה, חלק ב', סימן למדלת. הוא כותב שעוד יותר, האשכנזים נוהגים באמצע הלילה לאכול צ'ונט. אז אפילו אם היה לא מבושל בכלל, בשעה 2 בלילה, זה כבר מבושל כל צורכו. איזה משיח דעתו. הוא יקום בשעה 2 בלילה, ירצה לאכול מהצ'ונט, תראה, זה משובח, מפואר. נו, ואם יהיה עלה שדויה, חשש שמעלות לעלה את הגז והוריד את הגז. מה עלת בזמננו היום גדרה חייתה? החידוש הוא מוריי ורבותיי, כותב הביאור הלכה. אפילו שממשך הלילה, האוכל הזה כבר מבושל. בכל אופן, אם בכניסת שבת ובסעודה הראשונה האוכל לא היה מבושל, ובסעודה הראשונה הסחתי דעתי מן התפשיל, אין לי חשש שיבוא להעלות את האש ולהוריד את האש. מדוע? הוא השיח דעתו מן התפשיל. למה הוא השיח דעתו מן התפשיל? כי זה לא מבושל בכלל. הוא השיח דעתו. לכן וחי גם נא, כל שבסעודה ראשונה השיח דעתו, אפילו שבמשך הלילה התבשל, בכל אופן, היום בזמננו, גם שאוכל מבושל במשך הלילה, יש לו דין שגדרה חייתה. מדוע? כי בכניסת שבת, בסעודה הראשונה, האוכל הזה וחי גם נא, לא היה מבושל בכלל. לכן נסכן. אם האישה אין פלטה בבית, או אין תפח או תזבת, ורוצים לשים מערב שבת, על אש גלויה מאכל, ייקח בשר, ישים אותו על אש גלויה, לדעת מרן, זה נקרא גדרה חייתה, ואפילו שבמהלך הלילה, האוכל הזה מתבשל. פתחנו בתחילת השיעור, מה המעלה של זיכוי הרבים. נכון? אמרנו מה המעלה של זיכוי הרבים? שאדם שמזכה את הרבים, אין חטא בא לידו. בזכות זיכוי הרבים, מה יזכה? יזכה שבניו ובני בניו עוסקים בתורה. יש סיפור על מרן זכר צדיק לברכה, סיפור מדהים. מה הכוח שלו שמרן היה מעודד שהבנים ילכו בדרך התורה.
מרן היה מוסר פה באחת הבתי כנסיות פה בשכונת הבוחרים, שיעורי תורה במשך כמה שנים. שבת אחת הוא ראה אבא אחד עם שתי ילדים קטנים, עם שתי בנות קטנות. אמר לו, איפה הבנות הללו לומדות? אמר לו, כבוד הרב, תשמע. אמר לו, אבא, כבוד הרב, תשמע. אלה שתי בנות שלי, אני בעזר השם יתברך, שומר עליהן. בת אחת, אני ארשום אותה בבית יעקב, שיהיה לה בן, תחתן עם חתן, אברך, בסדר. הבת השנייה, אני שם קומקום בבית. לפני 50, 60, 70 שנה, לא היה תוכניות חיסכון. איך עושים את הכסף בבית? אני אקח את ה... אני עושה תוכנית חיסכון בבית עם קומקום. כל יום, כמה כסף שיש לי, שם בקומקום. למה? כשהבת תגדל, אני אלך לאוניברסיטה, אני אקח חתן. איזה חתן יביא? יביא חתן פרופסור. חתן, פרופסור, מוצלח. ואז שיהיה לי חתן פרופסור, חתן רופא, אני אתגאה בו. מרן זכר צדיק לברכה, אמר לו, תגידי, בשביל מה? לא חבל, יהיה לך חתן אברך שיושב ועוסק בתורה. כתוב, כל המשיא ביתו לפני עם הארץ, כאילו כופתה בפני הארי ודורסה. וכתוב, גמרא אומרת, לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו, וישיא ביתו לתלמיד חכם. טוב, אבל אבא, זה לא שמע. עברו איזה 20 שנה, כמה שנים טובות, יותר מ-20 שנה, בא אבא הזה לרב, התחיל לבכות. אמר לו, כבודו, למה אתה בוכה? מה קרה? אמר לו, כבודו זוכר אותי? כן, הוא כבודו היה מתפלל עם הבנות וזה. על מה כבודו בוכה? מה קרה? אמר לו, הרב, תשמע, הבנות גדלו. את הבת אחת, באמת גידלנו אותה, חיתנו אותה עם אברך, היא גרה פה בבוחרים, הבן ישרי, אברך, יושב ולומד תורה, אשרי ואשרי חלקו. הבן השני, לקחנו חתן אברך, חתן רופא, פרופסור. הלכנו לאוניברסיטה, בונה מקומקום הזה. לראש הסגל הבכיר, ואמרנו, אנחנו רוצים פרופסור בכיר, שיהיה חתן של הבת שלנו, וניתן לו את כל ההרצאות, ניתן לו סידור מלא, נקנה לו דירה, נקנה לו הכל, כל זה שיהיה לנו חתן פרופסור. טוב, הביא לנו ראש סגל הבכיר, איזה חתן, איזה פרופסור, ככה עם אף כזה, ולומד רפואה והכל, ושיתחו בין הבת לבין הפרופסור. אומר האבא לרב, שבת אחת, מה שלמדנו עכשיו, הפלטה עשתה קצר. עכשיו, האבא הזה לא ידע גדרה חייתה, לא גדרה חייתה, האבא לא ידע את ההלכות הללו. אמר לי אשתו, אשתי, יש לנו שתי חתנים. יש לנו חתן פה אברך, ויש לנו את החתן הפרופסור. זה שקנינו לו, ודאגנו לו, וחסכנו בשבילו. טוב, בוא נלך אצל החתן הפרופסור הזה, ונגיד לו, שבת, אין לנו מה לאכול, נתארח אצלו. טוב. באו שבת, דפקו בדלת, הבת פותחת, רואה את ההורים שלה, מכניסה אותם, וכן, אבא, מה אתה רוצה? טוב, אבא שואל את ביתו, ביתי היקרה, איפה בעלך? בעלה פתח את מהדלת, פתח את החדר, הסתכל עליהם ככה, במבט כזה קריר, ונכנס לחדר שלו. אבא שואל את הבת, ביתי, למה את מתנהגת ככה? למה הוא מתנהג ככה? כל מה שיש לו, זה הכל בזכותנו. חסכנו פרוטה לפרוטה בשבילו. למה מתנהג ככה? אמרה לו הבת, אבא, תדע לך, בעלי הוא פרופסור. הוא יושב עם פרופסורים מכובדים, הוא יושב עם דוקטורים, הוא יושב עם... הוא אין לו זמן לשבת, הוא אדם מכובד, הוא לא יושב עם כל אחד. זה אבא התעצבן. אז מה אם הוא פרופסור? אבל אני נתתי לו את הכל, אני חסכתי בשבילו. אז מה אם הוא פרופסור? לקח האבא את הרגליים שלו והלך. איפה בא? מספר לרב, באתי פה בבוחרים. הבן שלי איפה, החתן השני, שהאברך, איפה גר? מתחת השנים לדוד. היה גר. היה שתי אחד בצהריים בשבת, בלי עין הרע, תהילים, כולם ככה. כל הילדים סביב יושבים בתהילים, רק ראו את הסבא. כל הילדים של החתן האברך הזה רצו לפניו, נשקו לו את היד, סבא הגיע, סבא הגיע. זה החתן האברך יצא, פתח את הדלת, חמי היקר, בוא, מה? זה האבא הזה התחיל לבכות. הוא אומר, זה אחד, מה נתתי לו? ומה יחזיר לי? יחזיר לי שום דבר. זה היה לי חתן שלי, שבקושי לא נתתי לו כלום, תראה איך איבד אותי. אמר לו הרב, זה לפני 20 שנה כבר אמרתי לך. לעולם ישיא אדם כל מה ש... לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו, וישיא ביתו לתלמיד חכם.
שאדם זוכה שבעלם הולכים בדרך התורה. שאדם זוכה שחתניו הולכים בדרך התורה. למה? כי חתן זה כמו בן, בדיוק אותו דבר. אז ממילא מה? יש לו שר, יש לו נחת רוח, יש לו הצלחה, יש לו ישועה. זה הכוח של מרן, זכר צדיק לברכה. כוחו של מרן, ממה היה? היה רק בזיכוי הרבים. היה לרשום בנים, בנים ובני בנים עוסקים בתורה. זה לכן, כל משרים, כל עולם התורה הספרדי. כל זה בזכות מה הגיע? הכל בזכות מרן. אני אמרתי עוד יותר. מי שרואה את הספר, היום יש הרבה מכון הוצאת ספרים. קחו ספר דוגמה, שוט חקרי לב. יש הוצאה ישנה. מישהו יצליח לקרוא משהו בשוט הוצאה הישנה הזאת של חקרי לב, יהיה לו מאוד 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 קשה. זה כתב ישן, לקרוא מה כתוב בו, זה שיגעון. היום יש מחן המאור בארנוף, הפכו את כל שוט חקרי לב, ממש כיף לקרוא בו. תיקח ספר שולחן גבוה של רבי יצחק פדרו, ביור השולחן ערוך החיים וגם יורה דעה. גם אחרי גם יורה דעה. תראו, זה כתב, אי אפשר להבין, אי אפשר להבין בכלל מה יש, מה כתוב בזה בכלל. היום, תראו, יש הוצאת אור יום טוב, יש שולחן ערוך הוצאת ספרד, אתה רואה שולחן גבוה לרבי יצחק פדרו, איזה כתב, תראה, ממש בקין. עוד כמה יפה ללב, תראה מה שהיה פעם ומה היום. תראו, מרן זכר צדיק לברכה, משירת תארת הבית. משירי הביע עומר, איזה, אבל כל זה הרב כתב, איפה אמרה את כל הספרים הללו? בהוצאות הישנות, ועוד איך היה, לא היה מנורות, היה נר, והיה ממש גומע בעיניו, כדי לראות מילה במילה בספר, בכתב קשה, וזה היה מסירות נפש שלו לתורה, זה דבר בלתי נתפס, אדם יושב כולם לומד בספרים של הרב, זה יכול להיות שקוע 24 שעות בספרים של הרב. למה? הרב מכניס אותך לתוך ההלכה בעומק, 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 בעומק. אתה אפילו להיות שקוע, אתה לא יכול להיות מובדן מכל חיי העולם הזה. למה? כל התורה שהייתה של הרב. וכל זה מה הייתה לו? הייתה לו שקידה. באותיות, בספרים הכי קשים, בהוצאות הכי קשות, היה בקיא בהם. השם זכה אותנו, שזכותו של מרן ו... אז זה מה שהיה הכוחו של הרב. עיקר כוחו של הרב, מה היה? היה זאת שמיה זיכוי הרבי. לכן רואים את זה היום. עולם התורה הספרדי, במה הוא הולך, במה הוא פורח, הכל בזכותו של הרב. אם זה התורה של הרב, אני אגיד עוד דבר, עוד דבר משמו של הרב. ידוע שלפני עשרות בשנים, בערך לפני 70-80 שנה, מתי שהרב התחיל לכתוב את הספרים שלו, יצא ספר אחד הספרים של הרב, טהרת הבית, הלכות נידה, שזה ספר בלתי נתפס, שמי שקורא אותו אומר ספק אדם כתב אותו, ספק מלאך כתב אותו. ספר בלתי, גאונות עצמם בטהרת הבית. שיצא הספר הזה, היו הגאוני עולם האחרים לאשכנזים, היו חולקים על הרב. למה היו חולקים על הרב? יש הלכה בהלכות נידה, גזרין השמשה, עתו לא שמשה. כן? מרן בקוף צדיק ו' וסעיף י' ג'. מרן זכר צדיק לברכה, פסק את הספר הזה, את הסעיף הזה, הלכה למעשה בספרים שלו. למה? יש מחלוקת מאוד גדולה בהלכות נידה. האם אנחנו הספרדים קיבלנו חומרות הרמה, או לא קיבלנו חומרות הרמה? הרב בן ישחי, מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, הם כתוב שאנחנו הספרדים קיבלנו חומרות הרמה. האשכנזים, אבל הספרדים קיבלו חומרות הרמה בזה. מרן זכר צדיק לברכה הוכיח שאנחנו הספרדים קיבלנו הוראות מרן, לא קיבלנו חומרות הרמה בהלכות נידה. אז יצא ספר טהרת הבית, כל גאוני עולם האשכנזים יצאו נגד הספר הזה. שמו מודעות. מה שמו מודעות? מי שילמד בספר צריך לגנוז אותו. יום אחד ראו גאון עולם אחד מהבדץ, שהיה ראש המתנגדים לטהרת הבית. כתב תשובה בהלכות נידה, היה לו ערימה של ספרים. מתחת כל הספרים היה טהרת הבית. הוא אמר לו, תגיד לי מה? אתה אמרת שלא, אסור לנהוג את טהרת הבית. איך? בדיוק מתחת לערימת הספרים, איזה ספר מצאת? רק טהרת הבית? איך יכול להיות? מה, אמרת שאסור ללמוד בספר הזה? אמר להם אותו גאון עולם מהבדץ. אם בספר לא היה כתוב מחבר עובדי יוסף, מה הייתי בטוח שמי כתב את זה? מלאך. למה גאונות כזאת אי אפשר לכתוב בכלל. זה הייתה דרכו של הרב.
כל עסוק השמטתה, עליבא דאיכתא. אלו דלת אמות, אלו הקדוש ברוך הוא בעולמו, דלת אמות של הלכה בלבד. זה מה שלמדנו עכשיו לגבי גדרה חייתה. שלדעת מרן, גדרה חייתה מותרת, אבל מה נקרא גדרה חייתה? כמו שאמרנו לפי רוב הראשונים, דווקא חתיכת בשר ששם אותה מערב שבת כמה דקות לפני השקיעה. יש עוד סוג מאכל. טוב, ברוך אדוני לעולם. אמן, אמן. סיימתי.